אז מה קורה חברים? כאן שלי בסרטון ממש קצר של דקה, נראה לי, של קלאש רויאל. אתם לא תאמינו מה קרה לי היום, חכו שנייה. יצא לי למברג'ק מפרי. תסתכלו איזה פתיחה מוזרה. 82 גולד, 2 ג'מס, 1 דארט גובלין, 9 זאפ ובום, למברג'ק. אני כבר יכול לעשות דק לג'נדרי, זה ממש טוב. נעשה משחק אחד של אימון, אבל אולי זה של דקה, לא יודע. אבל אני ממש מצפה מכם שעל כל פתיחת תיבות תנו לייק וסאב. ממש יעזור לנו. אנחנו רק ערוץ שהתחיל, וגם את נראינו ג'אנגל. אז אתם רוצים לבנות את הדק של הלג'נדרי. אוי. ותגידו לי בתגובות איך היה הסרטון של הפתיחת תיבות. הנה, רואים את הלמברג'ק? של הפתיחת תיבות של חבר שלי עידן בערוץ. ונו, את התיבות של הסופר מג'יקל שלי. כי אתם יודעים למה אני אעשה אימון? סתם כדי לראות איך הדק הזה. למברג'ק ונשים גם פרינסס. בואו נראה כמה זה יורד. בם, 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 בום, בום. וואו, האם הלמברג'ק יחיה? הוא חי. אוי לא. צריכים ספארקי מאחורה שינצח פה את הכל. בום, טוב מאוד. שם פה וויזרד וטוב. עכשיו אנחנו עושים פה אינפרנו. מה אתה שם לי מיניונס? מה אתה טמבל? נשים פה למברג'ק מאחורה שיקדם את הספארקי. עכשיו אנחנו שמים מיינר. אם הספארקי ייתן, בום. טוב, אני מקווה שאהבתם את הסרטון. לצערי, הייתי חייב כדי שתדעו שקיבלתי למברג'ק מפרי. תנו לייק וסאב, זה ממש יעזור. ויאללה, ביי.